One, two, three, one. ריבוי מי שלא וסיידים לך בציון וכולי ביום העיני לוק שולבן ריבוי מי שלא וסיידים לך בציון וכולי ביום העיני לוק שולבן
יזכיר לי, אל תנגנו. הקהל יזכיר לי איך הולך התחילה של השיר הזה. בואי נוי של מההתחלה ועד הסוף. זוג שהם יפה, יודעים שהם יפה. לא חמור. בנימה אופטימית זו, אנחנו נפרדים מכם. שלום. אין זמן, 11. אמרו לי של-11 נכבה אורות, כמו בבני ברק, בעולמות. עכשיו, אתם רוצים לעשות קניישר? טוב. אבל אם כבר נעשה קניישר, ובזה נסיים, לא פינו אותו. מה זה היה? יצא בטעות? מה זה? לחצת על משהו? טוב, לא חשוב. תקשיב, אם נעשה קניישר, אני רוצה לעשות את זה קצת יותר ממה שאתם רגילים לראות שעשיתי את זה בעולם. קודם כל יש לנו פה ברס ישראלי. שוב מגיע למחיאות כפיים, כי הוא כבר קצת עייפים, ועכשיו מתעוררים מחדש. מתעוררים. אגב, נתן בירמן, חבר'ה, אתם לא יודעים מי זה, הוא החצוצה. תקום שנייה, תעשה איזה היידה שלנו מהחצוצה. הוא אחד הקלאסיקאים הגדולים בארץ. והטרומפוניסט תכף ניתן לנו איזה נשיפה כזאת.
כולם מכירים אותה, לבנדר, תן איזה משהו שלא נתת עד עכשיו. כמובן הגיטריסט ימשיך עם הרוק'נ'רול שלו. מכל כלי וכלי אפשר להרכיב מוזיקה. והטופים, המאסטרו, אני נסע איתו לכל העולם. כל העולם היינו כבר, ברוך השם, ברק, אהרון. הוא יכול לעשות עם הטופים, לנגן על טופים כמו שמנגנים על כינור. ברק, תן להם כזה משהו מאוד עדין על טופים, כמו כינור כזה. כן, משהו כזה, בדיוק כינור כזה. זה היה אחר, אבל לי זה היה נשמע כמו כינור שהמיתרים שלו נקראו, אבל מה יתקלו עוד קולס. נכון? משהו כזה? עכשיו תן לי דיסקו, 1, 2, 3, וברק. יש לנו את המכירה כמובן. אני אעשה פתיחה קודם כל עם התזמורת על קניישר, ואחר כך נפרק את זה, אוקיי? קניישר, שימו לב. סוג של מוזיקה כזו, שעדיין לא יודע איפה נכנס התפקיד של קניישר יוריקינוי. אז אולי תעזרו לי באמת איפה. בואו נעשה את הפתיחה מההתחלה, וננסה אולי להכניס את זה בפנים. פה ככה בונים עיבוד, כמו שאתם יודעים, אבל פה זה קצת יותר מורכב, כי יש לנו מעט כלים, אבל המון איכות. יפה. אגב, הלחן הזה ילחין, לא פחות ולא יותר, הבן שלי מוישי. גם את הקולות, וגם את העיבודים, וגם את המלודיה. עכשיו, אנחנו נפרק קצת תפקידים. אני רוצה שהחצוצרה ייתן לי רק מה שהחצוצרה נותן. מה זה הרעש הזה? זה איזה נשר. עכשיו הסטייל זה מאוד כזה. 1, 2, רק ברס. מההתחלה, רק ברס, כל הברס, כן? 1, 2, 3, and
ינקי לנדו, אני מטיל עליך תפקיד מאוד חשוב. אני לא יודע אם אי פעם יצא לך לנגן גם כן את הבאס, גם כן את הקלידים, וגם כן את הכינורות. אתם רוצים לשמוע איך נשמע כינורות אצל ינקי? אוקיי, שים לב, ינקי, אני רוצה שאתה תעשה לי ככה. ביחד, רק תן אותה בעזרה, 1, 2, 3, ינקי. עכשיו, בלי הטובים, ינקי והברס. אוקיי, אני סופר, 1, 2, 3, and... עכשיו לצרף את מיודענו, ככה אומרים, רב לנדו, המנחה. מיודענו ומיועדנו. מיודענו. ברק אהרון, אני רוצה, יש לך פה הרבה כלים. יש לך סנר, בייס דראם, טמטמים, מצילות. אני אשתמש בשניים בלבד. בייס דראם ואיית. מה זה איית? ומה זה בעצם? אוקיי, אז אני רוצה דבר כזה. אתה תיתן לי חלקי 16 על ההיית, סטק, טק, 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 קטן, על הבייס דראם וואני. אני סופר 1, 2, 3, and. זה נשמע טוב? ינקי, תצטרף, אני סופר את הפקט. לפני זה, אנחנו לא נשכח אותו שם בצד ימין שלי, כן? עכשיו, ושמאל שלי עכשיו עומד לו גיטרה, שזה באמת נראה כמו כינור בצד, ומנגנת את המזמור. עכשיו, אני רוצה, בגיטרה יש המון סוגים וסגנונות איך לנגן. יש את הרוק, כמו שנתת לפני זה, תתן לי איזה כזה חזק. זה לא מתאים פה, נכון? וכנראה שזה מתאים, יש כאלה שיגידו שכן. אוקיי? לדעתי זה לא מתאים, ויש גם את הסגנון הקלאסי הזה, תן לי קורס, כזה קורס. זה גם לא מתאים כל כך. אלא אם כן יש כאלה יגידו שכן, אז מקומם בישיבה. אבל, לדעתי לוקחים את הגיטרה ועושים מה שנקרא מיוטים. שימו לב, 1, 2, 3, and. זה מתאים. שימו לב, הוא ממשיך והטובים מצטרפים אליו. 1, 2, 3, and. זה מתאים? ינקי תצטרף, שים לב, אתה מוכן? 1, 2, 1, 2.
אבל להם זה כאן. מקהלה יקרה. אני יודע שמאוחר לכם מאוד, אתם צריכים ללכת לישון. אבל הקהל באשדוד לא מרשה, ומי יודע, אולי היא לא תוספת. אבל אנחנו עכשיו, תן לי את הסולם הזה, שכחתי? יפה. החלק מכם יעשה את המלודיה שזה כני שיועיקי, לא ירגוי זולו וירחב, פרויס כנופו ויקוחה, יסורה ילב מוסוי. הרב רוזמרית מנצח המקהלה. במי אתה בוחר שיעשה מלודיה? איציק?